מה נשמע חברים, פה איתן ואלה בעוד סרטון. תרשמו בתגובות מה קרה לגבס של אלה ואנחנו מתחילים. היום אנחנו נראה את הרהיטים בבית שלנו ואת הרהיטים שאנחנו הכי אוהבים. דבר ראשון יש את ארנובי, הוא לא בדיוק ראית, אבל הוא מה זה חמוד, מי לא אוהב אותו? שלשום בתגובות מי שלא אוהב אותו. הוא הארנב שלי, ואמא קנתה לי אותו ליום הולדת 7. משהו שאני נדהם לספר לכם. יש לנו אשכרה מכונת ברד בתוך הבית. בול מכונת ברד, מה ששמעתם. תסתכלו. זה הדבר הזה במקומות, שלק. ממלאים פה מיץ. וכאן יש לנו פה עוד דבר אישי, קוראים לזה גלגל התמונות, ואנחנו לא נראה לכם את התמונות כי זה מאוד אישי, אבל על כל אחד כזה יש תמונה של המשפחה שלנו, ואפשר פשוט לראות ככה אחד את כל התמונות. יש לי פה את עמדת הרובלוקס שלי, אם אתם צופים בשורטים שלנו אתם יודעים על מה אני מדבר. יש שתי דברים שאנחנו רצינו להגיד לכם שאי אפשר לראות אותם. דבר ראשון, אנחנו אוהבים לעשות סרטונים איתכם, אוהבים, תנו לייק, תנו סאב, זה יעזור לנו להמשיך, זה נותן מוטיבציה. דבר שני, יש איזה כלב שאנחנו לפעמים שומרים עליו, קוראים לו ספייקי, אנחנו מתים עליו, אין כמוהו. כלב מדהים. לא קשור לפורמט של הסרטון, אבל תסתכלו אותו בכיף שלו. וגם צמחו לו 2 שיניים. חדשים וחדשות. אז אלה רוצה לספר לכם שהיא אוהבת בבית ממתקים. ילדה חולת סוכר.